החורף כבר כאן, אבל דווקא כשהטמפרטורות צונחות, הסכנה לשריפות בבית גוברת. אנחנו יכולים למנוע חלק גדול מהן. הכנו לכם כמה טיפים חשובים. מדליקים תנור חימום, כמובן לא על שטיח או על כל משטח דליק אחר. מרחיקים את התנור מרהיטים, מסמיכות ומחפצים דליקים. זכרו, תנורי ספירלה ומפזרי חום עלולים לגרום לשריפת חפצים גם בלי מגע ישיר עמם. עדיפות לחימום הדירה במזגנים או ברדיאטורים. נמנעים מחיבור מכשירי חשמל רבים לאותו שקע חשמלי, כי עומס יתר עלול לגרום לדלקה. מומלץ להתקין גלאי ישן בתקרת חדרי הבית. התראה מוקדמת של גלאי ישן יכולה להציל חיים ולמנוע נזק רב. ההתקנה פשוטה מאוד. יש לכם גלאי ישן? ודאו שהסוללה פעילה. זכרו, הדרך הטובה ביותר לטפל בשריפה היא למנוע אותה. שיהיה לכולנו חורף בטוח, חם ונעים. אגף בטיחות אש וחקירות, הרשות הארצית לכבאות והצלה, המשרד לביטחון הפנים.